מאז הקמתו תקף חיל האוויר שני כורים גרעיניים והפיל עשרות מטוסי אויב. האם חסידה אחת יכולה להוות איום ל-F-16? אחת אולי לא, אבל להקה שלמה מהווה סכנה אמיתית. בישראל חולפות למעלה ממיליארד ציפורים בשנה. מים, טוס לאן. 500 מיליון בכל עונת נדידה, בסתיו ובאביב. למה זה קורה? כי אנחנו מצויים בצומת של שלוש יבשות, שמעין צוואר בקבוק עבור הציפורים הנודדות, שרוצות להגיע מאירופה הקרה לאפריקה החמה. אז מה הבעיה בציפורים האלה? שחיל האוויר צריך לחלוק איתן את המרחב האווירי הגם ככה מצומצם של מדינת ישראל. זה יוצר בעיה, כי מ-1972 עד 1997 בלבד, היו יותר מ-3,000 תאונות אוויריות בין מטוסים לבין ציפורים. מרבית התאונות הן במערך הקרב. ככל שמהירות המטוס גדולה יותר ומשקל הציפור הוא כבד יותר, כך גדלה עוצמת המכה וגם עוצמת הנזק הכרוך בה. התאונה האחרונה שבה טייסים נאלצו לנטוש מטוס קרב בגלל מפגש עם ציפורים הייתה בשנת 97. החניך א', ביחד עם מדריך הטיסה של הורייש, יצאו לגיחת אימון, גובה נמוך באזור מכתש רמון. בגובה 100 מטר, כשהם טסים במהירות של 1,000 קמ"ש, פוגעת בהם להקת חסידות, והם נאלצים לבצע נטישת חירום. התחושה היא של חושך, רעש, עצום, חתיכות מהציפור, עפות למעשה, פוגעות לי במסכה, ואני זוכר רק דבר אחד שאני אומר לעצמי, אני צריך לצאת. המחיר האמיתי של הנטישה הזו הוא לא מטוס ה-F-16 שהתרסק, אלא הפגיעה הנפשית והפיזית בחיי הטייסים. בתוך שתי שניות אין חופה ואני עף. פשוט עסקתי לאדמה רגע אחת, אני לא יודע אם אני בתוך המטוס, אני פותח את העיניים ואומר איזה יופי, אני חי. מדובר פה על דקות ספורות שבו לא הייתי מתעורר. בשנת 1983, פרופסור יוסי לשם מחליט להקדיש את הדוקטורט שלו במחקר שיחולל שינוי בטיחותי אדיר בחיל האוויר. אדיר כאילו כמו מדהים, לא המטוס. אני רואה בעשר שנים חיל האוויר הלכו 5 מטוסים. אם נלמד בצורה יסודית, נוכל לפחות להריד את זה דרסטי. המטרה של פרופסור לשם הייתה לאסוף כמה שיותר נתונים על האויב, ממש לעשות עליו חקר מודיעין. התברר שרוב התאונות החמורות היו מציפורים גדולות. פרסתי צפרים לרוחב המדינה. הרעיון היה לראות אם אפשר להגדיר מתי הן באות ונעלמות הגדולות, באיזה גובה הם עפים, באיזה נתיב, אם זה באמת קבוע, גם עם השפעת מזג אוויר, לא נטו שם. בזמן שאספו את כל המידע השימושי הזה, פרופסור לשם היה מאוד יצירתי. הוא טס על דרון במשך 1,400 שעות ביחד עם הציפורים, מהצפון ועד לדרום, כדי ממש להיות הציפור ולהבין אותה. בימים שיש את הכמויות הגדולות, נעלם למעלה, נראה, אולי באמת במקום שיכול להרים. השתמשתי בדאון ממונה שטסתי איתו, אותה להקה של ציפורים, והשתמשתי בצפרים ששמו אותם באורך המדינה. המחקר הזה הוליד מושג חדש בחיל האוויר. וכעת, כמו שאנחנו נוהגים בזהירות באמת, שזה אזור מוקד טילים, גם באמת, אזור מוקד ציפורים, בחיל האוויר מתנהגים בהתאם. המחקר הזה אפשר לחיל האוויר להמשיך ולבצע תמרונים מורכבים בשמי הארץ, תוך צמצום של 76% מתאונות הקשורות לציפורים. הפתרון לקונפליקט בין כנפי הפלדה לבין כנפי הציפור נלמד בכל חילות האוויר בעולם. וזאת הודות לפרופסור לשם.